ברשות מוריי ורבותיי, כבוד הרבנים, הגאונים, ראשי כוללים, ראשי ישיבות, רבני מקומות שנתאספו כאן בלי עין הרע, כולם אהובים, כולם ברוכים לשם, ובראשנו עטרת תפארת הרבנים בארץ ישראל ובעולם, ידיד נפשנו ואהובנו הגאון הגדול רבי שמעון ביטון, השם יאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים, לכבודו ולכבוד תורתו ויראתו נאספנו לחלוק כבוד לתורה. נמצאים גם אישי ציבור נכבדים בראשם רבי משה ליטבון, חבר הכנסת ראש העיר שעשה פה רבות ונצורות, כולם אהובים, בכל האברכים, בכל הקהל, אתה השם תשמרך. היות ויש פה קיבוץ גדול של תלמידי חכמים, אומר קצת דבר הלכה, שאלה שעלתה לפני זמן וכתבתי עליה והשבוע שוב מצאתי אותה. במפעל שעושים מצות מכונה בירושלים נמצאים המפעלים של המצות הכי גדולות בארץ ובעולם. התרכזו בירושלים, פעם היה מקומות אחרים, היום בירושלים מרכז העשייה של המצות, וברוך השם עשויים בהידור ובקשות, והוספנו עוד כמה וכמה הידורים בחסדי השם, השם יעזור. ועלתה שאלה, לפעמים בתוך כדי עשיית המצות יש הפסקת חשמל, קורה. החשמל כשהולך ויעמוד השמן, המכונות עומדות כמו נטילת נשמה מהמכונה, הכל עומד, אבל התנור עובד, כי התנור עובד על גז, ואומנם התנור הוא בחדר אחר גדול מרחב ידיים, והלישה והעריכה היא חדר נפרד, אבל הפה של התנור סמוך, כי מתוך הלישה והעריכה נכנס הליין של המצות, נכנס ישר אל לב התנור, אז הוא נותן חום. וכבר תקנו מזמן שעושים מאוורר מעל פה התנור כדי שהחום לא ייכנס יותר מדי, וגם מקרר מאוורר גדול כדי שלא תהיה בעיה של המסוע הזה שמסיע את המצות סמוך לתנור. אבל בשעה שמפסיק התנור לעבוד, החשמל לעבוד, המכונה עומדת והמצות עומדים, זה בעיה גדולה. בהלכה בגמרא, לא, מכונה, גם לא יכולים, זה המון, אי אפשר זה הים גדול ורחב ידיים, זה כמויות אדירות. בהלכה, גם בגמרא וגם בהלכה, ברמב"ם, בשולחן ערוך, כתוב שכל זמן שעוסקים עם הבצק אינו מחמיץ אפילו כל היום כולו, לא מחמיץ. אבל כאן כשהמכונה מפסיקה, באמת כל מה שהמכונה עובדת, גם הבצק מתעבד. הרי נכנס אמבטיה גדולה של בצק, ומתחילו עם המכונות גלגלים ואופנים מגלגלים בעובי כזה, ולאט לאט עובר מאופן לאופן, מגלגל לגלגל, עד שמנהיה דק כמו המצות, כמו נייר, כמעט. ומקבל גם את החיתוך אוטומטית וגם הניקוב של המצות אוטומטי, הכל אוטומטי.
אבל כל זה טוב כל זמן שהמכונה עובדת. תודה רבה, כל זה טוב דלוק כל זמן שהמכונה עובדת. אבל כשאין חשמל, כשאין חשמל גם הרמקול לא עובד. לא, זה אין סוללות. מתחת, זה מתחת, מתחתיו. יש. כן? אבל כשהחשמל לא עובד, המכונה עובדת. רבותיי, יש דברי הראש בתשובה, שהראש אומר, אם היה מתעסק בבצק והרגיש שהתחמם בידו, יכול להחמיץ מיד. אסור להפסיק עד שיכנס לתנור. אם לאו, מיד מחמיץ. ומרן מביא את זה בבית יוסף, וגם בשולחן ערוך. בסימן תנ"ט, סעיף ב', מרן מביא את כל הדין הזה. את דברי הראש. אני אקרא לכם דברי הראש פה בסעיף ב', אומר מרן, ואחר שנתעסקו בבצק ונתחמם בידיים, אם יניחוהו בלא עסק, מיד יחמיץ. מיד. ונחלקו גדולי האחרונים, מה זה מיד? ראיתי בספרים, ראינו לי שם, כתוב בשם הרב לישיב, הוא אומר אולי דקה אחת. ובשם הרב שמעון זמן אוירבך, אומרים אולי 3 דקות. הגאון בבן ציון אבא שאול אמר 5 דקות ודאי אסור, 4 דקות ספק. הדברים לא ברורים אצל רבי חנן. כי לא כתוב, כתוב מיד. מיד זה מיד. לא יודעים מה הפשט. תודה רבה. אבל מה אנחנו עושים? בדברי הביאור הלכה אומר שבאמת הדין הזה של הראש הוא מנוגד לדעת הרמב"ם והרי"ף והרשב"א והריטב"א וכל הראשונים. הם לא אמרו מיד, הם אמרו שאם הפסיק להתעסק איתו עד שיעור מיל. וגם מרן כתב את זה. ומיל זה חי דקות. גם כאן הוא כותב את זה, וגם בהלכות מניחה, בהרבה מקומות. מיל זה חי דקות, זה ידוע מפורסם. אז מרן בפירוש אומר, כל הראשונים יש, כל הנגד הראש. גם מהרשם, שהיה מגאוני הדורות האחרונים, גם הוא עליו השלום אומר שדברי הראש חלוקים על שם, אבל לא אמרו לנו הלכה מה לעשות. אני לא אריך עליכם, אבל ישבתי לבדוק, או אני הייתי צריך לפסוק מה עושים כל הבצק הזה. זה אני לא יכולתי להתחמק מלפסוק. עליי מוטל, הייתי מוכרח לשבור את הראש. וכשעיינתי בדבר, יצא לי חידוש נפלא בסייעתא דשמיא. אני חושב, לא כמו שאמר הרב ביאור הלכה עליו השלום, שכאילו הראש חולק על הרמב"ם והרמב"ם. מחילה, יכול להיות שגם הוא לא מתכוון בדיוק, אבל כך משמע, ועוד מהרבה אחרונים. אני אומר, אין פה מחלוקת בכלל, אלא מורא מרחדה ומורא מרחדה ולא פליגים. אין פה מחלוקת. יש פה שינוי במציאות. מה שדיברה הגמרא והראשונים ואמרו מיל, זה מדובר בהתעסקות רגילה בבצק. מתעסקים בו, אם הפסיק, עד מיל, הוא עוד לא החמיץ. ואם היה מיל, החמיץ. מה יהיה, למשל, אם ראו בו סימני חימוץ? סדקים. ודאי אפילו לא היה מיל, חמץ גמור, אין ספק. מה שאמרו מיל, זה מן הסתם. אבל אם ראו בו סימנים, ודאי החמיץ.
כשלא ראו בו סימנים, עד מי? אגב, יש תשובה של הגאון הגדול ביוסף שש עליו השלום במים חיים. שוב. רבי יוסף היה גאון מופלא. תשובות שלו, שר התשובות, אלפים. השיב, אז לא היה מחשב, לא היה כל השטויות האלה. הוא השיב על כל התחומים, והכל ברור. והלשון והשירה. אבל גאונות שלו, גם התשובות שלו לא כמו האחרונים, כאחד מהקדמונים. אלא מה? היו כמה דברים שהקל בהם הרבה. הכתב שלו. הייתי קורא איתו. כן. הייתי קורא איתו לפני שהתפיסו. בספר, בכתב יד שלו. כתב יד שלו. כן, של הזהרות. הזהרות שעשה על השחיטה. עליו השלום, הוא היה מקל בכמה דברים, ויש שחולקים עליו. זה דרכה של תורה. אבל כן, כשבא החשמל למרוקו, היו חכמים שחשבו שהוא מותר. אמרו זה לא אש. אבל ביוסף, כדרכו חוקר, הלך למהנדס הראשי שהביא את החשמל מצרפת. מהנדס גדול, וישב איתו כמה ימים עד שלימד אותו. ואז הוא העלה בתשובה שהחשמל בשבת אש גמורה, ומי שמדליק או מכבה אותו חייב סקילה. וסיים, אני זוכר את המילים, ודברי העברים המתירים לרוח יהיו פזורים. ועוד המשיך בחלוזים כדרכו. אז כאן שאל אותו חכם אחד מרבני אלג'יריה, הוא היה רב בית למסן, בתחילת דרכו. שאל אותו, אמר לו חכמים אמרו חי דקות, מיל. בימינו השתנו הטבעים, ואולי חכמים לא היו בקיאים במדע, דיבר דברים. ולרב משאש הוא כתב תוארים כמו אחד הראשונים. אמר לו ביוסף, לי אתה כותב תוארים שלא מגיעים ולא רואים לאף אחד בדור. אתה חושב אותי שאני חכם. ואני לא מתאים להיות חמור נוער, ללחוך עפרי רגליהם של חכמים. ועליהם אתה פוער פיך, אמרנו בלשון. ואתה אומר אולי לא דייקו, אולי לא ידעו, נתן לו דברים. אז ראיתי מה זה יראת השם שלו, עד שהוא מסכן התחרט ועשה כל הווידוי הגדול וכתב התנצלות. אמר לו עכשיו שחזרת בתשובה, אני גם מתפלל עליך שהשם יחל לך ולא תענש על המילים שלו. בכל אופן מיל זה מיל, אין בזה משיבה. אבל הראש אומר מיד יחמיץ. היה קשה לי איך מרן מביא דברי הראש נגד הריף, נגד הרמב"ם, נגד הרשב"א, נגד הר"ן, נגד כל הראשונים. הם מביא אותו ולא חולק. ויותר קשה שלא אמר ויש חולקים לפחות. אפילו אם הוא רוצה לפסוק, נאמר, רוצה בדין חמץ, שזה כרת, רוצה להחמיר, נאמר ככה. לא יאמר ויש חולקים, כל הראשונים. יותר קשה עוד, שהוא הביא את זה באותו סעיף. הסעיף ב' בסימן תפנ"ט מתחיל בדין שאפשר כל זמן שעוסקים אפילו כל היום, ואם הפסיק עד מיל. מיד אחר זה מביא דברי הראש. ומרן לא חש לסתירה הזאת. כל זה חיזק את דעתי שזה אין פה מחלוקת בכלל, אלא באמת בלישה רגילה. אם הפסיק צריך עד מיל. ואני אקרא לכם לשונו של מרן בסעיף ב' מההתחלה. לא יניחו העיסה ולא עסק אפילו רגע אחד, זה לכתחילה. בכל זמן שמתעסקים בו, אפילו כל היום אינו מחמיץ. ואם יניחו ולא עסק, שיעור מיל אבי חמץ. ואז הוא אומר כמה זה מיל, זה רבעית השעה פחות חלק 20. ומיד אחר זה, באותו סעיף, ואחר שנתעסקו בבצק ונתחמם בידיים, אם יניחו ולא עסק, מיד יחמיץ. אין ויש אומרים ולא ויש חולקים ולא שום דבר. אלא באמת העליתי בסייעתא דשמיא
שזה דין אחר, לא מחלוקת. זה דין אחר, זה דין שאומר הראש אם הוא יתעסק בו ויתחמם בידיים. הרגיש בידיים שלו שיש חום. זאת אומרת, הבצק הזה, אומנם הוא כמו קשר פסיקו, קרה לו משהו, פתאום התחמם. כמו שאמרתי, מה יהיה אם לא עבר מיל, אבל ראו סדקים בבצק. ודאי חמד, כאן לא ראו, אבל הוא הרגיש חום מיוחד. אבל כשהרגיש את החום הזה, מיד יכול להחמיץ. פה לא אומרים מיל. לא שהראש חולק, גם הראש מודה שצריך מיל. גם הוא כתב את זה, זה גמרא. אין מי שיחלוק בה. אלא הוא בא לומר, יש עוד דין. וזה הנחתומים שרגילים בבצק, הם יודעים להרגיש. לפעמים האמא נוגעת בתינוק, אומרת, אוי, יש לו חום. אדם אחר שלא רגיל, אומר, בסדר, אין לו כלום. אבל האמא, היא יודעת להבחין בין החום הטבעי לבין העלייה של החום. כאן הנחתום, הוא מכיר את הבצק שלו. הוא מעבד לא אחד ולא שניים ולא 10. הוא יודע איך מרגישים, יש חום בבצק, אבל זה חום טבעי. כאן אומר הראש ונתחמם בידיים. זה חום מיוחד. הוא אומר, שזה לא חולק, הוא לא אומר שחולקים. באמת זה, אני לא רוצה לומר שהיה לי תמיהה על הרבה מגדולי הפוסקים שלא עשו את. ראיתי החזון איש, עליו השלום על הדין הזה. הוא בא מכיוון אחר, גם הוא מקל, אבל מכיוון אחר הוא אומר, כל הדין של הראש הוא לכתחילה, לא בדיעבד. בדיעבד גם הראש מודה שזה לא נעשה. מה שהמה יחמיץ מיד, זאת אומרת שאל תניח אותו. לכתחילה תמשיך לעבד עד שתכניס לתא. הוא מביא כמה גמרות, ידועות ומפורסמות. אולי 6-7 גמרות, סוגיות. הוא אומר, אם ככה, אם נגיד שיחמיץ מיד כי יתחמם, הוא לא נכנס לסברה הזאת לחילוק הזה. ואם נגיד ככה, כתוב בגמרא, א' כתוב מי, כתוב מי שהולך בדרך ונזכר שיש לו חלה בביתו, יעשה ככה, כבר עבר זמן. כתוב בגמרא כמה וכמה סוגיות שמדובר שאנחנו רואים שהחמץ מחמיץ מיד. מביא גמרות מפורשות, באריכות גדולה, והמסקנה שלו היא שהדין הזה הוא רק אחד. אבל בדיעבד גם הראש יודע. אז באמת לפי החזון איש, בדיעבד מותר, אז אם נקרא הדבר הזה, לא אומרים שיחמיץ מיד בדיעבד. אבל זה חידוש, כי הרבה מהפוסקים לא הולכים כך, לא המשנה ברורה ולא קו החיים ולא והמרשם, ועוד יש פוסקים גדולים, קדמונים, כולם אומרים לא כך. אז יש לנו בעיה. מה אנחנו עושים? אנחנו יודעים מה זה. אבל לפי החילוק שאני אמרתי, זה דין מיוחד כשירגיש שהבצק יתחמם, אז יש חשש של מיד. כשהבצק רגיל, אין מה לחשוש, עד מי. אמנם במצות שאנחנו מדברים זה בעיה. היות והקדמתי ואמרתי שהם קרובים לתנור, ועכשיו החשמל הלך והבצק עומד. שורות של מצות עומדים. ופה התנור פתוח, פתח פתוח לרשות המצות. והן מתחממות, אז זה כמו שהתחמם בידיים, לכאורה מיד. פה כבר נחום דברי הראש, ולא דברי הראש בלבד, אלא כפי שאמרתי, גם שאר הראשונים מודים בזה. ויהיה איסור גמור, זה בעיה. אז בהתחלה חשבתי לאסור 5 או 6 שורות של מצות מיד, ואחר כך הם בוודאי מיד הולכים לטפל ולהפעיל גם את הרדיאטור ודברים אחרים. אם יראו שזה מתמשך, יכול להיות שצריך לעשות כל הבצק, לנגוע בו, לראות שהוא חם או איזה סימן, ודאי לעשות. אבל נתתי עצה, בעזרת השם כתבתי אותה, שאני צריך להכניס אותה בתוך המהלך של העבודה. אמרתי צריך להכין דלת
עבה, לא דלת עם צירים, משהו שמורידים ושמים. אם נפסק החשמל או קרתה איזו תקלה, מיד היא תהיה סמוכה, ישימו אותה. וזה חוסם את החום, זה דבר ראשון. ולמרות כן, על סוף סוף החום, גם היא מתחממת, כי זה תנור חם ביותר וענק, אז את 5 שורות ראשונות לאסוף אותם ולהוציא אותם לאיפה שהם שורפים וכדומה. ודאי לא יהיו קשה. רק את שאר הבצק, אני אמרתי, אני אבוא איזה יום שם, הייתי שם הרבה פעמים, אבל לא על השאלה הזאת. הייתי על שאלות אחרות. על זאת אני אבוא ולאחרי שיכינו את הדלת, ובסוף העשייה באיזה זמן יגידו לי, אני אבוא נשים מיד את הדלת ונפסיק את המכונה, אפילו אם נזרוק את מה שנשאר, זה לא הרבה, ונראה איך נראה הבצק, ונראה עד איפה החום מגיע, ונבדוק, ניקח איתנו עוד תלמידי חכמים ותשועה ברוב יועץ, ולא נשאיר את הבעיה הזאת פתוחה, זה אומר דקה וזה אומר 3 דקות. גם הם, בעלי המפעלים, אמרו שהבד"ץ היה אומר להם עד 4 דקות, ושאמרו עד 5 דקות. כל זה אמירות שאין להם בסיס. יכול להיות שאמרו ויכול להיות שלא אמרו. יכול להיות שהבינו אותם ויכול להיות שלא הבינו. אי אפשר לפסוק הלכה על פי שמועות שאינם בדוקות ואינם מבוססות. בעזרת השם נעשה את זה, נוציא. גם מסוע, בסדר? המסוע, אז להחשיב אותו עוד פעם? לא צריך להחשיב, כי זה לא הגיע לחום, המסוע הזה פה הוא קר. והחום הזה שמגיע אליו לא עושה אותו יצור. הבעיה פה לא צריך יצור לזה. קצת חום נוסף כבר נוצר. למה אסור ללוש בשמש? ולמה אסור להוליך אותם בשמש? ואמרו יום הדעיבה כולי שמשה. רואים שהחמירו מאוד, לא בחום של יצור. אני רק אמרתי קצת דבר הלכה לכבודם של הרבנים הגאונים, לא נאריך. אני רוצה לומר, להמשיך דברי הרב שחי. פעם התעוררתי בקושיה גדולה, ברוך אתה, שהכל נהיה בדברו. משה רבנו היה בא ואומר לפרעה, כה אמר השם, שלח את עמי. ואחר כך אומר לו, אם לא תשלח, אז אני מביא מכה כזאת. כל מה שאמר לו היה מדויק, עד לאחד. מדייק מאוד בכל. כן, התראה. ובסוף אומר לו פרעות, רק תסיר עליהם, ולא יקפאר עליהם, מתי אתה רוצה? אומר לו מחר, הוא אומר כדבריך, הכל הם ראו, דבר אחד מכל דברו לא נפל ארצה. כל המהלך של ישראל, אבל יש דבר אחד שלא מובן. היה אומר לו, נלך במדבר דרך שלו שתהיה, ונזבחה לשם אלוקינו, ואחר כך נחזור. וזה לא נכון. הוא לא התכוון שילכו לשלושה. התכוון ללכת לגמרי. פרעה פחד מזה, אמר לו לכונה הגברים. תשאירו את הדלת, תשאירו את הצאן. אמר לו לא, בנערינו, בזכרנו, בבקרנו, בצוננו. אמר לו בשביל מה, רק ל3 ימים. משה עמד על זה, אבל לא אמר לו שהולכים לגמרי. למה? וכי חלילה. הוא פחד ממנו, אמר לו את כל האמת. אמר לו, אנחנו הולכים, אנחנו משתחררים. מה יכול לעשות? כמו שאמרו לי, לזבוח את הכבש, האלוה שלהם לעיניהם. אבן עזרא אומר למה, כי אם צלי אש, אל תאכלו ממנו עושה בקדיש. שהצלי העשן עולה מכל בתי ישראל, עד שמכסה את כל מצרים. והריח, ואומרים, מה קרה ליהודים? עושים פסח. מה זה פסח? כבש. שוחטים אותו. מה? שוחטים כבש. גם שקראנו אותו 4 ימים לפני. וכן, בשבוע לכם, וקשרו וכו'. למה בזה אמר רק 6?
זו תמיהה גדולה. מסתם מה שזה כתוב, אני לא ראיתי, אני רק בונה מזה משהו. ב' השירה צריך להבין. מיום שנולדנו, אנחנו יודעים שמה זה השירה, שירת הים. שהשם קרע לנו את הים. יום אחד ישבתי לקרוא את השירה וכתבתי עליה פירוש בספר שכתבתי על התורה. ואני רואה, אין בשירה קריעת ים סוף. בכלל, אחרי דקדוק מצאתי פסוק אחד. גם הוא לא לגמרי מפורש. וברוח אפיך נערמו מים, ניצבו כמוני נוזלים, אבות יומותינו. אבל שהים נהפך ליבשה, זה הפלא הגדול, ועוד 12 שבילים, אין לזה רמז, אפילו רמז, רק נערמו מים, רק ניצבו כמונת. אז זה השירה. ומהי הכותרת של השירה? סוס ורוכבו, באמת זה דבר, כל סוס שיכנס לים הוא ייפול. זה שיר על השם כי גאו גאה, סוס ורוכב. גם מסיים בסוף, כי בא סוס פרעה, רכבו ברשע, וישב עליהם פני הים. גם מרים, שירו להשם כי גאו גאה, סוס ורוכב. זה כל הכותרת. איפה קריעת ים סוף, שזה העיקר. לא מוזכר, ריבונו של עולם. זה השירה. עמדתי תמה היה לפני 11-12 שנים. הייתי באיזה מקום, והרב שלי עליו השלום הגאון, עוד ביעקב ניסה לו זטר, גאון העולם. הוא בא ומצא אותי כותב והייתי שמח. אמר לי, בשמחה מה זו עושה. אז עמדתי וסיפרתי לו את התחושה ולתחושה. שמח על זה כשמחת בית השם. אמרתי באמת, זה נס גדול ומופלא ודאי, אין ספק. אבל לא זו הייתה המטרה של העניין. העניין שנכנסו ישראל לים זה היה דבר צדדי. לא זו המטרה. המטרה הייתה לגמרי. המטרה, אחרי שהשם הראה לנו, לימד אותנו שיעור של אמונה על ידי 10 מכות על שיח, מעריך בזה מאוד, שב10 מכות זה השלמת האמונה. לדעת שמלכותו בכל משל, שאין דבר יוצא מתוך 10 מכות. כל הכוחות שבעולם השם שולט עליהם. אחרי שלמדנו את זה, היה חסר לנו דבר אחד. בסדר, אנחנו יצאנו. אבל מה שפרעה הרשע עשה, כמה ילדים הרג, כמה מיהודים הרג, כמה מירר את החיים, כמה ציין, ילך לו ככה בקלות, וגמרנו, ואנחנו נצא, בסדר, יצאנו, מגיע לנו לצא. אבל הוא, מה איתו? השם רצה להראות לנו שלא רק שהוא שולט בכל, אלא הוא מנהג. ומי שעושה טוב, משלם לו שכר טוב. ומי שעושה רע, משלם לו כגמולו הרע. את זה רצה, כי זה יסוד גדול באמונה. אז הביא אותם אל הים. אז איך להביא את מצרים אל הים? כתוב, כשביקשו מלאכי השרת לומר שירה, אז הוא גער בהם, אמר להם מעשי ידיי, באים בים והתורם שירה. יש גרסה שאומרת, הביאו אותה בראשון, גרסה שאומרת, מעשי ידיי טבעו בהם. מה אפשר? פרשים ביקשו מלאכי השרת לומר שירה כדי להרוג את המצרים. כמו שהיה בסנחריב, שבא בימי חזקיהו מלך יהודה, ובא חנה צר על ירושלים. ישנו אותו לילה ולא קמו. יש אומרים שבא גבריאל, חבטם על ראשם ומתו, ויש אומרים שמלאכי השרת השמיעו להם את השירה שהם אומרים בעלות השחר ופרחה נשמת. גם כאן כשראו שהמצרים רודפים אחרי ישראל, ביקשו מלאכי השרת לומר שירה, להשמיע להם את השירה וימותו. חשבו להם לא. מעשי ידיי, הילדים שלי טבעו, זרק אותם ביאור, ואתם רוצים להרוג אותם מיתה קלה ונוחה. לא, אני צריך להטביע אותם, שאתה אמר טבעו. אני רוצה מידה
כנגד מידה, אני רוצה להטביע אותה. אבל איך אני אטביע אותה? אמר הקדוש ברוך הוא, והיא כבדה בפרעה. מה זה והיא כבדה? להתכבד. מה הכבוד הזה? הוא רוצה לשלם לו מידה, אבל הוא, פרעה, אמר לו, על מה אתה היית גיבור? על תינוקות בני יומה, להטביע אותה. אתה תראה איך אני אעשה לך. הביא את פרעה, בכל ממשלתו, בכל המטכ"ל עם הרמטכ"ל, בכל הקצינים עם הדרגות, עם הלבושים, וחרבות מצוחצחים, בזהב החסם, במרכבות, שש וארגמה, הכניסו אותם בכבוד עליה. אבל איך עושים את זה? בשביל שהם ייכנסו, הקדוש ברוך הוא עשה 3 דברים. דבר ראשון, אמרנו, אנחנו הולכים רק 3 ימים, ובכוונה. ואז כשלא חזרו אחרי 3 ימים, ויוגד לפרעה כי ברח העם, ויהפך לבא פרעה. אבל מה, רימו אותי? עד היום הוא אומר לי אמת, עכשיו שיקע, זה יכעס אותי. הכעס הזה נתן לו כוח לצאת. כי אחרי 10 מכות לא היה לו כוח לנשום. איך יכול עוד לצאת שם? או ישראל בצאצה. כי נפל באדם עליהם, אומר דוד המלך. אז איך הוא יוצא? עשה לו דבר שמרגיז אותו. אבל זה לבד לא מספיק. השאיר לו את בעל פעור. ועשה באלוהים שפטים. אמרה, זהו לא יכולים עליו, שמח עליו. וגם זה עוד לא הספיק. רדף. ישראל בורחים. הגיעו לים, מה יכולים לעשות? עמדו. פרעה אומר, אמרנו יהיה ארדוף אסיג חלק שם. הוא לא אמר ארדוף אסיג בלחם. הוא לא צריך לחם. מיד כשאני אסיג החלק שלנו. כי הם ביד ילחמנו הם. כשראה שהם פתאום אומר להם משה, תעברו, תסעו. אמר בטח כולם מתאבדים. מהפחד מתאבדים. שלח את השליחים, אומרים לא, הם לא מתאבדים, הם הולכים ביבשה. הם הולכים, הם שרים, יש להם תפוחים, יש להם, איך אמר מני בן עזרא בקצר, אומר, ורוח אפיך נערמו מים. ניצבו כמו נט זה חומה. ואם מישהו רצה לשתות, נוזלים. בעדינות, גמר לשתות, קפאו תאומות, שלא ילכלך אותם המים. כל היום מסודר, והם רואים דברים כאלה. אמרו לו, אמרים ככה, אתם יושבים, כולנו אחריהם. עכשיו בא פרעה, בכל חילו, בכל כבודו, ואז אמר לו, ואתה עניתי את ידך, תשב את ידך על הים, וישובו המים. והשם ניער אותם כל אחד לפי עונשו, אחד כאבן, אחד כקש, אחד כעופרת. וירא ישראל מצרים, רואים שהשם משלם. גם היום כל אלה ששופכים דם ישראל, השופכו לא מוותר ולא מתנחם. השם נוקם מתנקמת דם עבדיו השפוך בתשלומי לא 4 ו5, 40 ו50 ואלפים. ראינו בסוריה, הם היו הכי אכזרים בין האומות העולם שהיו סביבנו, והשם לא ויתר להם ועשה בהם שפטים בינם לבין עצמם עד שנהרגו בהם עד אין מספר. על כל אחד מיהודים שהרגו לקחו להם אלפים ורבבות רבות. גם עכשיו הקדוש ברוך הוא יעשה לנו ניסים ונפלאות. אז למה באמת ישראל נכנסו ליד? זה שכחנו. זה רק כדי שהם יבואו אחריהם, אבל מיד יצאו, זה לא קירב להם את הדרך. הכניסה לים לא קירבה. יצאו וחזרו. בשביל מה נכנסו רק כדי שמצרים ויבואו אחריהם אל הים, כדי להיכבדה בפרעה. אז ברוך הוא יזכנו לראות ניסים ונפלאות. לחיי דמרן רבנו שמעון בן פורת יוסף בן פורת עלי, עוד ינובון בסיבה דשני ורעננים יהיו ויעמוד על רגליו בריא עולם במאור עיניים, מתוק האור בעיניים, בכל איבריו ימשיך להנהיג עדת השם בקדושה ובטהרה על מי מנוחות, אמן.